מגיעים לשכונה. מה קרה? מה זה היה? שים לב, הנה בא עוד אחד. משהו קרה לאפריים? אולי המכונית לא בסדר. אולי זה משהו בכביש. כן, אלה הם פסי האטה. יותר נכון נקרא להם פסי בחילה. בשביל מה זה טוב? פסי האטה, כדי להאט. אבל למה דווקא כאן? כי אתה מכיר את אפריים, לפעמים הוא שוכח להאט כשהוא נכנס לשכונת מגורים, וזה מסוכן. אז בעצם מה שהפסים אומרים לו זה... שים לב, אפריים.